מסכת כתובות דף פי א', אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף פי עמוד ב', חמש שורות מלמטה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש שורות מלמטה, בגמרא. אומרת הגמרא, בבקשה לעקוב אחרי זה בדקדוק. אי בעיה לו, הגמרא מסתפקת שאלה, שומרת יבם שמתה, מי קוברה? אנחנו יודעים שתמורת הכתובה קוברים את האישה, נכון? אבל עכשיו הכתובה שלה מתחלקת בין מנה 200, זה בחזקת יורשי האב, יורשי הבעל, נכסים בחזקתם, הכוונה נכסות בזה בחזקתן, והניסיון מלוג הולך ליורשי האישה. אומרת הגמרא, שומרת יבם שמתה, מי קוברה? מי קובר אותה? האם יורשי הבעל קברה לה? דקיית כתובתה, האם יורשי הבעל קוברים אותה כי הם יורשים את הכתובה שלה, הכוונה את מנה 200 ותוספת, או דילמה, יורשי האב קברי לדקיית נכסים, נכסים ויוצאים ממה. או שנגיד שלא, יורשי האב קוברים אותה, למה? מכיוון שהם יורשים נכסים, הנכנסים ויוצאים ממה. והכוונה היא כזאת, אם אף על פי שבאמת בזכות המנה 200, אז המנה 200 זה מה שקוראים לקבורה, ותוספת זה הקבורה. אבל מכיוון שהוא מקבל רק מנה 200, הוא מקבל רק מנה 200, והוא לא מקבל גם כן את הנכסי מילוג, יכול להיות שיש כאן טענה שיש לו. אומרת הגמרא, אמם תשמע, בוא נראה, האם מי צריך לקבור, האם יורשי הבעל או יורשי האב, הכוונה הצד של האישה, סוף כל סוף אין הילדים. אומרת הגמרא, אמם תשמע, בוא נראה. דתניא הברייתא אומרת, שומרת יבם שמתה, אם שומרת, יורשיה יורשי כתובתה, חייבים בקבורתה. אז מזה שאנחנו אמרנו, יורשיה יורשי כתובתה, ומה זה יורשי יורשי כתובתה? כמו שאנחנו אמרנו, יש לנו שתי סוגי אנשים, זאת אומרת, לגבי שומרת יבם, שהיא מתה, יש אנשים שיורשים אותה, ויש אנשים שיורשים את כתובתה. מי יורשים את כתובתה? זה המשפחה שלה באופן אישי. לדוגמה, גם לגבי כל בעל ממוצע, שיש לו שתי נשים. אז יש לה, יש לו את היורשים שיורשים, הוא יורש, יורש את אשתו, אבל את כתובת אשתו מי יורש? הילדים שלה בדווקא. אז מזה שאנחנו אמרנו, ראשי יורשי כתובתה חייבים בקבורתה, משמע מכאן, שאלה שיורשים את כתובתה, הכוונה, את המנה 200, שאנחנו כפלנו את זה עוד הפעם. אומרת הגמרא, אמר אביי, אומר אביי, אף אנה נמי תנינן, גם אנחנו ראינו לא רק ברייתא, אלא משנה בדבר הזה, אלמנה ניזונת בנכסי יתומים. אלמנה ניזונת בנכסי יתומים שירשו מהאבא, ומעשה ידיה שלהם, ואין חייבים בקבורתה, זאת אומרת, היתומים לא חייבים בקבורתה, אלא יורשיה, יורשי כתובתה, חייבים בקבורתה. הרי כשהיא מתה, יש את הילדים שלה שהם יורשים את כתובתה. ומכיוון שככה, רק אלה חייבים בקבורתה. אומרת הגמרא, למה כתוב יורשיה, יורשי כתובתה? יורשיה, יורשי. והיה לה הזמנה שיש לה שתי יורשים, ואומר, זו שומרת יבם, שיש לה שתי יורשים, אחד האח, ואחד המשפחה של האישה. אומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שהמנה, מי שמקבל את המנה 200, הוא צריך לקבור אותה. אומרת הגמרא, רבא, ולימא לה, אני יורש אשתו, זאת אומרת, אך אני יורש, אשתו אינני קובר. שואל רבא שאלה עצומה. הוא אומר, סליחה, הוא יגיד, אני יורש את אחי, ואני לא קובר את אשתו. והכוונה היא כזאת. בישלימא לגבי אלמנה, שאתה אומר שהילדים שלה חייבים לקבור אותה, אבל למה? כי הם מקבלים את הכתובה בידיים שלהם. מקבלים את הכתובה, צריכים לקבור אותה. הוא אומר, אני לא מקבל שום דבר בידיים, אני קיבלתי ירושה של אח שלי. ואם קיבלתי ירושה של אח שלי, אז אני לא צריך לקבור אותה, כי אני ירשתי את אחי לגמרי. אומר רשי, ואין אני יורש אלא את אחי. אומר את הגמרא, אומר לאבא, שואל אותו, אבא, מה, איזה מין משפט זה? משום דבאים אליו, משתי צדדים, באים אליו, משתי כיוונים. אם אחיו יורש, יקבור את אשתו. אם אתה יורש את אח שלך, אז כמו שאחיך חייב לקבור את אשתו, אז גם אתה תקבור את אשתו. ואם אינו, אם אינו קובר את אשתו, מה, אתה לא רוצה לקבור את אשתו, כי אמר, אני רק אוכל, אני יש לי רק קשר עם האח, אז אתן כתובתה, אז אתן את הכתובה, ובכתובה הזאת ירשו את זה, מה אתה רוצה? שהרי הקבורה באה תחתיה. אמר לו רבא, מה אתה רוצה? אחי כאמינה, זה מה שאני אומר. אח אני יורש, את אשתו אינני קובר. דבר ראשון, אני חוזר ואני אומר שאני יורש את אח שלי, ואת האישה אני לא קובר. ואם משום כתובה, מה תרצה להגיד לי? יש כאן בעיה של כתובה. לא ניתנה כתובה לגבות מחיים. או, מה זה הכוונה לא ניתנה לגבות מחיים? זה ברור לנו שאם בן אדם מתה אשתו, ודאי שהוא חייב לגבור אותה, אף על פי שהיא לא קובע, היא לא גובה את הכתובה, נכון? אבל מה אנחנו אומרים כאן? מה אנחנו אומרים כאן? כל זמן שהבעל חי, ואני הרי במקום הבעל עומד, אז למה כשאני מצפה לקונסה? אז לא ניתנה כתובה לקבור בחיים. זאת אומרת, במקרה כזה
שבמקרה כזה, שעדיין לא חל חיוב כתובה, ונסביר. הרי ברגע שהיא נפלה לפניו לייבום, יש כאן חיוב כתובה? לא. היא מקבלת את הכתובה רק אם יש חליצה. אבל אם אין עדיין לא היה חליצה, אז אין חיוב כתובה. ולכן עדיין אין חיוב כתובה, ומכיוון שעדיין אין חיוב כתובה, אז כביכול לא קיבלתי את הכתובה. ואם ככה, אין חיוב כתובה לאישה, ומכיוון שככה, אז אני לא חייב לקבור אותה. אומרת הגמרא, אמרו לו, סליחה? אז בעצם הסוס הוא אומר, תשמע, מכיוון שאין עדיין חיוב כתובה, אז אני לא יכול לקבור אותה. אמרו לו, תקשיב, תקשיב, טוב אמרת מה. אבל בוא נראה מה שאתה אמרת. מה שמעת לדעית למדרש כתובה, בית שמי? הכוונה היא כזאת, מי זה זה שאומר שסובר מדרש כתובה? מדרש כתובה, זה לא מדרש, זה לא מדרש הבא, אלא בא להגיד לנו שדורשים את הכתובה. מה זה דורשים את הכתובה? שדורשים את הכתובה אומרים לו שכתוב הכתובה שברגע שתהיה ראויה להינשא לאחר, תקחי את הכתובה שלך. עכשיו, באותו רגע שמת האח ונפלה לפני אחיו לייבום, היא לא ראויה להינשא לאחר, ולכן אין כאן כתובה שיכולה לבוא לידי תוקף. מכיוון שככה. אז עכשיו אתה רוצה להגיד לי, מכיוון שעדיין אין כאן כתובה בכלל, אז רק אני את הכי יורש, אין כאן מושג של כתובה, כי די לא ראוי לנסה לאחר, ומכיוון שהיא מתה עדיין לפני שהוא ראה לנסה לאחר, אין כאן תוקף של כתובה. אז אומרת הגמרא, מה שמעת לדעית למדרש כתובה? בית שמאי. עלי בבית שמאי תסור וסור במדרש כתובה. ושמיני לבית שמאי דם אשתר עומד לגבות, כגבוי דמי. ובית שמאי מצד עצמם שמענו עליהם, לא רק שהם, נכון, מצד אחד הם דורשים מדרש כתובה. דהיינו שהיא צריכה להיות ראויה להינשא לאחר בשביל לקבל את כתובתה. וכאן היא לא ראויה להינשא לאחר, אבל בית שמאי סוברים, שמענו את בית שמאי, שבית שמאי אומרים שכל השטר עומד לגבות כגבוי דמי. ולכן ככה, עכשיו אומרת הגמרא דתנן, מאיפה אנחנו יודעים מה שעלי בידי בית שמאי? שטר עומד לגבות כגבות, עמד דתנן, מתו בעליהם עד שלא שתו. מדובר כאן לגבי אישה שכינה לבעלה ונסתרה, ועכשיו לקח אותה כדי לשתות מהמים המעוררים, אישה סוטה, ואם היא לא רוצה לשתות, אז היא לא מקבלת כתובה. מה הדין אם מתו בעליהם עד שלא שתו? בית שמאי אומרים לבדוק כתובתה ולא שותות. עלי בידי בית שמאי, הם לא צריכות לשתות, מכיוון שנאמר שצריך שהבעל יבוא, שהבעל יבוא, יביא אותה לשמה, איך זה הולך? מה זה? אומרת הגמרא שהבעל יכול להשקוט אותה, איפה נאמר יש כאלה הבעל? והביא האיש את אשתו, כתוב והביא האיש את אשתו, בסדר. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים, נוטלות כתובה ולא שותות. עלי בדי בית שמאי, הם נוטלות כתובה ולא שותות. ואת הלל אומרים, או שותות או נוטלות כתובה. עלי בדי בית הלל, או שאשתו, או לא נוטלות כתובה. שואלת הגמרא, או שותות, והביא האיש את אשתו, אלא כהן אמר רחמנה. הרי נאמר, והביא האיש את אשתו, וליקה. הרי כאן הוא לא יכול לשתות בכלל, כי אין כאן הבעל, אלא מתוך שלא שותות, לא נוטלות כתובה. הכוונה היא, מתוך זה שהם לא שותות, הם לא נוטלות כתובה. אז אם כן, ככה. עלי בדי בית שמאי, מכיוון שהם לא יכולות לשתות, לא נוטלות כתובה. עלי בדי בית הלל, מכיוון שהם לא שותות, לא נוטלות כתובה. עלי בדי בית שמאי, אם מכיוון שהם לא יכולות לשתות, אז נוטלות כתובה. אומרת הגמרא, ואז הגמרא אומרת, אם בית שמאי אומרת לא כתובה, לא שותות, והמאי ספקה, ספק זנה, ספק לא זנה, וכעת ספק מציא מידי ודאי, סליחה? איך הם יכולים לתת כתובה? הרי בעצם הבעל כאן מוחזק. והיא ספק זנתה, ספק לא זנתה. אז איך אתה אומר שאם לא שותות, או נמצא בצל יורשי הבעל, איך הם, אתה רוצה להגיד לי שהם, אם לא שותות, הם גבות כתובה? אומר אדם כסבר בית שמאי, שטר עומד לגבות כגבוי דמי. שבית שמאי סובר ששטר עומד לגבות כגבוי דמי. הכוונה היא כזאת, אז יוצא לנו מכאן ככה, יסוד. יוצא לנו מכאן ככה, הבנת? אז אם כן, אם הוא סובר, אז אתה רוצה להגיד לי שאתה דורש מדרש כתובה כמו בית שמאי. שבית שמאי אומר שתהיה ראויה להינשא אחר, רק אז יהיה לך זכות כתובה. ומכיוון שהיא לא רואה לנשא לאחר, בגלל שיש לנו, בגלל שעדיין היא לא ראויה להינשא, זאת אומרת, היא לא פנויה לכולם כי היא משעובדת ליבם, אז אתה סובר שלא היה כאן עדיין כתובה, אבל בכל אופן, אתה סובר כמו בית שמאי, ואם כן, בית שמאי גם תוסיף על זה שהם סוברים, שכל העומד לגבות, כגבוי דמי, אז כאילו היא מחזיקה את הכתובה ביד, אז אם כן, אם מחזיקה את הכתובה ביד, אז או תקבור אותה, תתן את הכתובה. אומרת הגמרא, והבאינן כשתנשאי לאחר תתלי. מה שכתוב ליחי וליקה. הגמרא אומרת ככה, הרי הגמרא שואלת על מקודם, שסוף סוף איך כתובה נגבית מחיים, שנוכל לבוא עליו משתי צדדים, הרי צריך סוף כל סוף, בעצם זה השאלה של רבה, הרי צריך שתנשאי לאחר,
אחר כך תלמד מה שכתוב, וכאן היא לא ראויה להינשא לאחר בכלל. למה? כי היא משעובדת ליבם, והיבם בעצם הוא אגוד בדרך האח. אומרת הגמרא, אמר רבשי, יבם נמי כאחר דמי. אין הכי נמי, אומר רבשי, שיבם דומה לאחר. אומרת הגמרא, ואז מכיוון שיבם דומה לאחר, אז מה? אז היא כאילו ראויה, יש כאן כתובה, ואם יש כאן כתובה, אז או שתקווה את הכתובה, או שתקבור אותה, או שתתנה את הכתובה. אומרת הגמרא, שלח לרבה לאביי, ביד רב שמעיה ברב זרע. ומי ניתנה כתובה לגבות מחיים? שואל רבה את אביי. הרי אביי אומר, ביד רב שמעיה ברב זרע. הרי אביי אומר שניתנה כתובה לגבות מחיים, ורבה אומר, לא ניתנה כתובה לגבות מחיים, נכון? עד עכשיו אז הוא אומר, רגע אחד, אחרי שהוא אמר לו, על השאל ואמר, ניתנה כתובה ועמד לגבות מחיים של יבם, אז הוא בא, הוא שואל, הוא שאל אותו, האם כתובת יבמה אפשר לגבות מחיים של יבם? והיא רוצה להסביר ככה. והתניה הביתה אומרת, רבי אבא אומר, שאלתי את צומחוס, הרוצה שימכור בנכסי אחיו, כיצד הוא עושה? אם כהן הוא, יעשה סעודה ויפס, אם ישראל הוא, מגרש בגט ויחזור. הכוונה היא כזאת. בן אדם, הרי ברגע שמת אחיו, ונפלה אשתו לפניו ליבום, והוא ייבם אותה, אז עכשיו, כל הנכסים של האח משעובדים. זאת אומרת, להבדיל, אם בן אדם רוצה לגרש, זאת אומרת, באמת כל הנכסים של הבן אדם משעובדים לאשתו, אבל הוא יכול למכור ולקנות נכסים כל הזמן, ורק ברגע שיהיה הגט או ברגע שהוא ימות, רק אז כל הנכסים האחרונים משעובדים. זאת אומרת, אם יש נכסים היא גובה, אם לא, אז היא גובה מהלקוחות האחרונים. מה שאין כן לגבי יבמה, יבמה היא מקבלת את ה... זאת אומרת, כל הנכסים אסור למכור. גם אם הנכסים שווים מיליון, וכל הכתובה שלה שווה 100,000, אז הוא צריך להשאיר את כל המיליון. עכשיו, הוא רוצה בעצם, הוא רוצה להתחתן עם האישה הזאת, אישה נחמדה, אבל הוא רוצה עכשיו, יש לו כסף להתחיל לעשות מסחר. אז מי שרוצה שימכור בנכסי אחיו, כיצד הוא עושה? אם כהן הוא, יעשה סעודה ויפייס. אבל אם הוא כהן, שהוא לא יכול לגרש אותה ולהחזיר אותה, אז הוא יעשה סעודה ויפייס. ואם ישראל הוא, מגרש בגט ויחזיר. אם הוא ישראל, יגרש אותה בגט ויחזיר. למה? שאם, בעצם, אם הוא מכר את השדות, כמו שרשי אומר לקמן, אם הוא מנסה למכור את השדות, הוא אומר, הוא רוצה להבריח מני את הדברים, אבל אם הוא מגרש אותה ומחזיר אותה, אז הוא מראה שהוא עדיין רוצה להתחתן איתה, כמו שרשי אומר לקמן. שואלת הגמרא, ואיסל כדעתי ניתנה כתובה לגבות מחיים, אם אתה רוצה להגיד לי שגם כן בזמן שהיבם ניתן כתובה לגבות מהחיים, ניח את לשיעור כתובה והשאר להזמין. אומרת הגמרא שיניח לה על השולחן 100,000 דולר, ואז כל השאר שימכור את זה, כי הרי אתה סובר שניתנה כתובה לגבות מחיים. אומרת הגמרא ולטעמך, שואלת הגמרא על אביי, על רבה ולטעמך, ולוטווה מתניתין, למה לא תקשה לאביי מהמשנה? כתוב במשנה, לא יאמר לה רק כתובתך מונחת לך על השולחן, אלא כל נכסיו אחראים לכתובתה. אומרת הגמרא, למה כתוב, לא יאמר לה רק כתובתך מונחת על השולחן, אלא כל נכסיו אחראים לכתובתה? תגיד לה, יניח לכתובה שלה את ה... שיניח את מה שמניח, וגמרנו. אומרת הגמרא, לא, אתה בצעק המשמעה לאן. הכוונה היא כזאת, כאן הוא רץ, התורה, המשנה אומרת, עצה טובה כדי להגיד לה, אומרת גם ככה, עצה טובה כדי להגיד שלא תאבד את כתובתה, אז זאת אומרת, לכן אנחנו אומרים שכל הנכסים יהיו אחראים, כי אם הוא יתחיל לסחור בנכסים, בסוף זה יצטמצם לדבר קטן, ואז הוא עלול לאבד את שאר הנכסים. אומרת הגמרא, די לא תאמר, אם לא תאמר ככה, סייפה דקטני, וכן לא אמר אדם לאשתו, הרי כתובתך מונחת לך על השולחן, אלא כל נכסיך הוא כתובתך. אשתו היא באלה לזבונה, הרי הוא אומר את הגמרא, גם לבן אדם לאשתו להגיד, קחי את הכסף של הכתובה שלך, שימי את זה בצד, וכל הנכסים לא אחראים, אלא כל הנכסים כן אחראים. אומר את הגמרא, ואשתו היא באלה לזבונה, הכי נעמיד לא מצא מזבנה, הרי לגבי אשתו ודאי בן אדם יכול למכור את הנכסים שלו, אפילו שכל הנכסים אחראים לזה, אלא הצעת הבא כמה שמנה, אנחנו נעמיד צעת הבא שמנה, כל מה שאנחנו אומרים, שעצה טובה כמה שמלן, שהם יעבדו המטלטלים ונמצאת בלא כתובה, ולכן צריך לכתוב כזה, ואז הוא צריך לכתוב כתובה אחרת. אומרת הגמרא, אלא דרבי אבא קשיא, השאלה כזאת, אליבא דרבי אבא שאמר, אליבא דרבי אבא שאומר, שאלתי את צומחוס, רוצה למכור בנכסי אחיו, אז מה הוא יעשה? יעשה סעודה או מגרש ויחזיר, ולמה הוא לא נותן לה את הכתובה מחיים, מכוון עשה מלאם את זה בצד, הרי שם זה דבר מעולה לעשות את הדבר הזה, כי אם אתה רוצה להגיד שהוא יכול כתובה לגבות מחיים, אומרת הגמרא, דרבה בן אמה לא קשה משום איבה. הכוונה היא כזאת, לרבה אבא באמת אין שאלה, למה? כשבן אדם מייחד לאשתו או קרקע או מטלטלים, אז הוא נותן איבת עולם ביניהם, שהיא סברה, אינה
עיני הנותן בגירושין. אבל, מה הדין אם הוא מגרש איתו ומחזיר אותו? הוא אומר, אני יודע שלא עשה את זה רק למכור, ואז תפקה להגיע, הוא אומר, הנה, אתה רואה שהוא רוצה אותי, הוא מחזיר אותי. זאת אומרת, שבאמת הוא רוצה רק פשוט, הוא צריך את הנכסים האלה בשביל הביזנס שלו, ולא יותר מזה. מספר את הגמרא כשתי סיפורים, סיפור אחד אנחנו נראה היום, סיפור הבא אנחנו נראה מחר בעזרת השם. אומרת הגמרא, הוא גבר דנפלה ליבמה בפומבדיתא. הייתה יבמה, היה בן אדם אחד שנפלה לו יבמה בפומבדיתא. באי אח למפסל לבגיתא מיני. האח שלו, זאת אומרת, באו האח הגדול, באו לאח הגדול שליבם אותה. האח הקטן, מה רצה לעשות? לתת לגט, ואנחנו יודעים שגט פוסל מדי רבנן. ואז מלא, אם יש גט, אז האח הגדול כבר לא יכול ליבם אותה. ואם לא יכול ליבם אותה, אז כל האחים מתחלקים בירושה. אמר לו, אומר לו, האח הגדול, מה ידעתך משום נכסה? מה הבעיה שלך? למה אתה רוצה לפסול אותה עליי בגט כדי שאני לא יכול לייבם אותה? כי אתה רוצה לרשת בנכסים, אין בעיה. אנא בנכסה, פלגנה לך. אני רוצה לייבם אותה, ומה הבעיה? אתה רוצה לקבל חלק בירושה? חצי חצי בירושה, אני ואתה. אבל בשביל לא מגיע לך, אני מוכן לתת לך את זה. אומרת הגמרא, ובזה, אמר רב יוסף, כי מדע אמור רבנן לא לזבן אף על גב דזבין, לא אבזבין אזבין. אומרת הגמרא, לא. אומר רב יוסף, בנכסים של היבם, של האח שמת, רבנן אמרו לא למכור, ואם הוא מכר, המחר לא קיים. זאת אומרת, כל מקום שרבנן אמרו לו למכור, אם מחר המחר קיים, גם כאן אותו דבר. מה הוא אמר לו? אמר לו, כך חצי. זאת אומרת, כאילו הוא רצה למכור בנכסים. נו, אז המחר לא קיים. ובעצם הוא יכול לחזור בו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עלי בדרש עם משמע מכאן שגם הוא כעסו קניין ביניהם, אבל הקניין לא קניין. אז אם כן, בא רב יוסף ואמר, כי בדם הוא רבנן לא לזבין, אף אגב דזבין, לא אבזבין אזבין. דתניה, הברייתא אומרת, מי שמת, והניח שומרת יבם, והניח נכסים במאה מנה. אף על פי שכתובתה אין על מנה, לא ימכור, שכל נכסיו אחרים לכתובתו. אז רב יוסף אומר, עצם העובדה שהוא לא יכול למכור, כמו שראינו את הברייתא הזאת, אז הוא לא יכול למכור. מכיוון שהתורה, הגמרא אומרת שאסור, מכיוון שהברייתא אומרת שאסור למכור, חכמים מאוד שלא למכור, אז גם משהו מחר, זה נקרא מחירה. אמר לה, אביי, בכל אחד אמור, הבנן לא לזבין הפגד הזה ולא לזבין הזבין, מה אתה רוצה להגיד לי? וכל מקום שרבנן אמרו שלא למכור, אם מחר, המחר לא מחר, למה לא? אומרת הגמרא, והתנן, והתנן הזה זה המשנה שראינו בדף ע"ח עמוד א', שמחלוקת בית שמאי ובית הלל לגבי ארוסה. בית שמאי אומרים תמכור, ובית הלל אומרים לא תמכור, מדובר לגבי אישה שקיבלה נכסים כשהיא הייתה מאורסת, עלי בית שמאי תמכור לכתחילה, בית הלל אומרים לא תמכור, אילו ואילו מודים שאם מחר ונתנה קיים. אז אם כן אתה רואה לי בפירוש, שגם כן אם מחר ונתן אז קיים, ואם מחר ונתן קיים, אז גם כאן אותו דבר, ברגע שהוא העביר את הנכסים אליו ואמר לו, עשה לו קניין על חצי חצי מהנכסים, אז אין בעיה, לכאורה הקניין הזה, המחירה הזאת, זה מחירה. אומרת הגמרא, שלחו הקמד רב חנין לבר פאפי, שלחו את השאלה הזאת לפני רב חנין לבר פאפי, שעלי בדרב יוסף שאומר שהקניין לא היה קניין, מכיוון שהוא לא יכול למכור את זה, כי רבנו לא למכור, בעלי בדי הבאים, הוא אמר כן, אפשר למכור את זה, אין בעיה. אומרת הגמרא, שלחה כדי רב יוסף, שלח כמו רב יוסף, שמה? אף על בזה זווין, לא אבא זווין, זווין, ובעצם, אז הוא פטור לקיים את החוזה הזה, הוא יכול לקחת הנכסים לעצמו. אומרת הגמרא, אמר רבי, אתו רב חנינה ברפא וכיפה תללה? סליחה, וכי רב חנינה ברפא ותלה בזה תכשיטים על התשובה שלו? מה הכוונה? הוא לא נותן טעם בדבר, הוא רק אמר כן, כמו רב יוסף, מה זה אומר? אומרת הגמרא שלחו הכבד רב בניומי ברד רב נחומי, שלחה כדי אבאיה. ושלחו את זה כמו רב בניומי ברד רב נחומי, הוא שלח כמו אבאיה, שאין החינמי, המחר כן מחר, והקניין כן קניין. מכיוון שאף על פי שרבנן אמרו שלא תעשה, אם הוא עשה, אז קניין חייכל. אומרת הגמרא, ואי אמר בה, עכשיו, בא רב בניומי ברד רב נחומי, הוא שלח ככה, שלחה כדי אבאיה כמו אבאיה. ואי אמר בה רב יוסף טעמה, הנה, שלחו לי. אבל אם רב יוסף יהיה לו איזה טעם אחר או איזה קושה לשאול עליי, תשלחו לי בבקשה את השאלה שלו. אומרת הגמרא, נפק רב יוסף דק ואשכח. הלך רב יוסף ודקדק ומצא ברייתא כמו שיטתו. דתניא ברייתא אומרת, רשע הנושא באחיו הוא מת והניח שומרת יבם. הרי בן אדם, זאת אומרת ככה, האח שנפטר, עשרה, האח שרצה לייבם, האח שרוצה לייבם חייב לאח שנפטר כסף, או, בדבר הזה. אז הרי שהיה נושה באחיו, האח ראובן הלווה לשמעון 100 דולר, וראובן מת, עכשיו שמעון חייב לו 100 דולר, מצד שני, שמעון רוצה לרשת את הרכוש שלו, אז הוא כביכול את ה-100 מטר רכוש, אומרת הגמרא, הוא מת, והניח שומרת יבם, והניח יבמה. לא יאמר שמעון,
הואיל ושאני יורש החזקתי אלא מוציאים מיבם ויקח בהם קרקע ואוכל פירות. אומרים לו לא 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 סליחה, המאה דולר הזה שאתה חייב לראובן, תחזיר כביכול לראובן. נכון שאתה יורש את זה, אבל אתה לא יורש את זה סתם ככה, מכיוון שזה משעובד ליבמה. אז מה קורה? לכתובה שלה. אז מה אתה עושה? תיקח את המאה דולר, אתה תקנה בזה קרקע, ואתה תאכל פירות, והקרקע יהיה שייכת לה. מסביר הזה הריטב"א, ואומר ככה, ואם אתה רוצה להגיד לי ממון שאל אמת לא מוחזק בזה מוציאים, כל שכן ממון שמוחזק גם כן מוציאים, כמו רב יוסף, שרב יוסף אומר שאם רבנן אמרו שלא מוציא, שאי אפשר למכור, אז לא מוכרים את זה. אמר לה, אביי, דילמד את תו אלה עבדו לי. אמר לה, אביי, מי אמר? אולי הם עשו לו טובה. אומרת הגברה, ומה הטובה שהם עשו לו? לא. אומרת, עשו לו טובה, שיהיה הקרקע קיים לעולמית, ולא יוציא את המות באוצרות סתם, שלא יתבזבזו הכסף. אמר לה, תן, תן, הם מוציאים, ואת אמרת את תו אלה עבדו לי. מה, אתה בא בביתה ואומרת שהם מוציאים ממנו את זה, ואתה רוצה להגיד לי שמשמע בעל כוחו, שעשו לו איזה טובה, הוא לא רוצה את הטובה הזאת. אמרת הגברה, הדור שלחו הכבד דרב מניומי, שלחו את הברייטה הזאת לפני רב מניומי, ברי דרב נחומי. ואם כן אמרו לו, אם כן אתה רואה לי מכאן, שאפילו ממון שלא מוחזק למת מוציאים אותו, כל שכן מה שמוחזק במת אי אפשר למכור את זה, ואם הייתה מחירה, המחירה חוזרת. אמרת הגברה, אמר לו, אמר לרב מניומי, ברי דרב נחומי, אמר לו, אחי אמר רב יוסף בר מניומי, אמר רב נחמן, זו אינו משנה. הכוונה המשנה הזאת היא שאתה מביא ראיה לרב יוסף, שהיא ראיה מצוינת, אבל היא משנה משובשת, והגמרה מסבירה. אומרת הגמרה, מה היא טעמה? למה באמת המשנה הזאת היא לא משנה, היא לא טובה? אילם משום דעה ולמטלטל, לא מטלטל בכתובה, לא משעבדה. אם תרצה להגיד לי שמדובר כאן לגבי מטלטלים ומטלטלים לא משתעבדים לכתובה, דילמה רב מאירי דאמר מטלטל משתעבדי לכתובה. אולי זה הולך על איבד רב מאיר שאומר שמטלטלים משתעבדים לכתובה. עכשיו, ואפילו אם אתה לא פוסק להלכה כמו רבי מאיר, אבל בכל אופן לגבי מוציאים, הוא לא חולק על זה אם מוצאים או לא מוצאים. זאת אומרת, רמר סופר שמטלטלים משתעבדים לכתובה, ורבנה חולקים שסוברים שמטלטלים לא משתעבדים לכתובה. אבל רבנה לא חוקי הרב מאיר, שאם הוא עשה את העסקה הזאת לגבי קרקעות, שמוצאים את זה בחזרה, כי אתה, אנחנו אמרנו, מוציאים מיבם ויקח בהם קרקע. אז זאת אומרת, מוציאים מיבם, אם לא, לעלי בדי רב מאיר מעות, ועלי בדי רבנה, מקרקעים. אמרת הגמרא, ואלא משום דאמר לו, אז אם כן, במקרה כזה, אם אתה רוצה להגיד לי שהברייתא הזאת היא לא טובה מכיוון שזה, ששם מטלטל לא משתעבדים לאחר, אז סליחה, זה הולך עלי בדרב מר, זה אחלה ברייתא שיכולה להיות, זה ראה לרב יוסף. אלא משום דאמר לי, לאו בעל דברים דידיעת. אמרת הגמרא, אלא, הוא אומר לו, תשמע, אין בעיה, אבל למה זה לא משנה? מכיוון שהוא יכול להגיד לה, את לא בעל הדברים דידיעת, זאת אומרת, אני ממך לא לקחתי כסף, מאח שלי לקחתי כסף, אז מה אתה רוצה? שאח שלי יבוא, אבל אח שלו כבר נפטר מן העולם, אז מה אתה רוצה? אז לכן אין לה שום זכות בדבר הזה. אומרת הגמרא, דילמה רבי נתן לי, דתני רבי נתן אומר, מניין אשר בחברו מנה, וחברו בחברו, מניין שמוציאים מזה ונותנים, זה אתה לא בא מנתן לך אשר השם, לא? הכוונה הזאת, אולי הוא סבר כמו רבי נתן. ומה הכוונה כמו רבי נתן? רבי נתן, שיבוד רבי נתן זה אומר ככה, אני חייב לו 100 דולר, ואתה חייב, והוא חייב לך 100 דולר. אז אני נותן את זה ישירות לדיך. ולא אני נותן את זה אליך, אבל נתן את זה אליך. כי למה? כי נאמר, ונתן אשר השם לו. ולכן, האישה, מה תרצה להגיד שאומרת לאישה, לאו בעל דברים דידיעת? הוא אומר לאישה, את לא בעל הדברים דידיעת, סליחה. אתה חייב לבעלי, ובעלי נפטר, הוא חייב לי. אז הכל בסדר, מה אתה רוצה? אז אתה חייב לי באופן ישיר. זאת אומרת, מי שסובר, אם המשנה שלנו היא כמו שצריך, היא דיברה לגבי מטלטלים, זה הולך לי בדי רב מאיר, דיברה לגבי, שהוא אומר לה, לאו בעלת דברים דידיעת, זה הולך, אני בדי רבי נתן. אז אם כן, זה אחלה משנה שבעולם, ובכל אופן אתה רואה שמפקיעים את זה ממנו. אומרת הגמרא, אלא לא אשכחנתה לדי מחמיר תרי חומר בכתובה. מסביר, אז זה רשי. זה לא יכול להיות. אתה של המשנה, גם מחמיר כרבי רב מאיר, וגם מחמיר כמו רבי נתן, וכתובה זה דה רבנן, אז מה אתה רוצה? אין דבר כזה. אלא, אי כרב מאיר, אי כרבי נתן. אומרת הגמרא, אלא, אם אתה רוצה להחמיר כמו רבי מאיר, שמטלטלים משתעבדים. או שכמו רבי נתן ששיבוד דרבי נתן, אבל אתה לא יכול להגיד גם את זה וגם את זה. אומרת הגמרא, אמר רבא, אומר רבא, אם כן, אין זה שמענה לאביי דאמר זו אל המשנה. אומר רבא, עכשיו אני יודע ששמעתי לרבא שאמר לאביי שאמר זו אל המשנה, ולא ידענה מהי, לא ידעתי מה זה אין המשנה, עד שראיתי את הנקודה הזאת שאי אפשר בכתובה לעשות שתי חומרות. זה הסיפור הראשון, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, מחר נראה בעזרת השם את הסיפור השני. מצוות עשה מן התורה להפקיר בשנה השביעית את כל הגידולים שהמציאה, שמוציא הארץ, שנאמר, והשביעית יש מתן לנטשתה, כל הרוצה לזכות בהם רשאי.
כל הנועל את כרמו שגודר את שדהו בשנה הרביעית ואינו משאיר פתח להכניס בו ביטל מצוות עשה, כמו כן האוסף את הפירות לביתו ולא ישאירם בשדה לכל החפץ בהם, ביטל מצוות עשה זו. אומר רמב״ם, הקוצר כל שדהו בשביעית, הרי הוא עובר עליו את ספיח כצריכה לא תקצור, שלא יקצור כדרך הקוצרים. והיה מחזוני שכתב, שלדעת הרמב״ם, גם אסיפת של התבואה לתוך ביתו נכללת בלב זה. עכשיו, אלא צריך להפקירם לכל ישראל, בין לעניים, בין לעשירים, ותהיה את כולם שווה בפירות, שנאמר, וכחלו אביוני עמך ואביוני עניים עמך, אביוני זה עניים ועמך זה עשירים. זאת אומרת, צריך לתת אפשרות גם לעניים וגם לעשירים. אין, יש אומרים שגדולי שביעית אינם מופקרים מעליהם, אלא חובה או על בעל השדה להפקיר את הגדולים, כל עוד שלא הפקיר את הגדולים, הרי הם בבעלותם, אלא שביטלו מצוות עשה ואסור לו לאדם ללוקטם, כך אומר בית יוסף. יש אומרים שכאשר בעלי השדה לא הפקירו את גדולי השביעית, הרי הם מופקרים מעליהם ומותר לכל אדם ללוקטם, לפי שהפקר בשביעית הוא הפקעת דמלכה, הפקיר מחמת מצוות המלך, בורא יתברך שמו. במילים אחרות השאלה היא, אם זה הפקר ממילא, אז כל שדה שעברת אתה יכול לקחת. אבל אם זה לא ממילא, יכול להיות שהבעלים הוא לא בסדר, אבל הוא לא הפקיר את זה. כתבו הפוסקים שגם לדעת הספרים שהגדולים הפקרים מעליהם, בכל מקום מצווה על הבעלים שהפקירו גם הם את הגידולים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.